פרשת השבוע, ורד נצלת, אז אין אליהו רקויס. שתי תגמור בו בבסרה, רשי ברינג. מתגבוס, דיבל דוד גירת. סגן פסזה, דיבור אין דיבל. שתי בונים ליעקוי, שתי בונויס ללובון. בגירת, הגודל לגדוילו, הקוטן לקטנו. מתגבוס, תסתקום אלה פסבו למצב, עושי יעקוי ותחסינו מית. רוחל, איסו ותחסנו מית לי. כמו רשתי תזלי, גנג בפורוש אז דרוכם. פה יהיו מבררז, ורידוס דרייסו, וזית גאהד, בסר אי, זה גיבור, אז אי ביטר שוור. אז איתו גם צווי נצא דמי בשל, נכווי נשתה רייפון בחלקו של איסוב. תגמור לזוגת, ואין אליהו רקויס, שנושרו ריסי עיניהו מרוי בדימו איסאו. זה תפלון ירשיינקייט, זה בפשט עשי לפי דיפרינס, זה תפלון ירשיינקייט פורוף טררם, וזה תפגוסן נופלו ריסי עיניהו מרוי בדימו איסאו. למה יש את סחוי סגיביזם? אז יראה תפילס עוד גאולף. נשנו, אז יש חסגת מתאיסוב. נוזית חסגת מתיאקוי פאר אוכל. נוזית גיברנקט רוב שבוטים. סמוי לקרלימו ותפניס חסקס עם הבויד את השם. עם דרקי התפילי וחזל זון קבל השם. ואם לא נזכב לתפילוס וחזור וקבי. אפילו אין שידוכם. אז לכוי יראה ארבו עם יום כהילים מציר הסבלד מכריזים בשמיים בס פלויני לפלויני. בוס שייך צובעינן. תוס במחרס גיוון, וזה סתוכת את בסקו קום תרופ עובדי ואל, דגודל לגדוילו והקוטן לקטנו. אפילו אין שידוך אם קום דיטוי רויסלן ודגמור הזוק, שם יקד בנו אחר ברחמים, מדרח בבקמן לא יספויל. בפרט אין עזס עוד מצה מסמן שביל נשקין נשקין גוטה שידך פעם, עם תבואים, עם מידס. לי עוד גיוונט, על פי דרך הטבע צנשגת כאין סיכוי. אבל זה גיוונט. וזה נוכל שתקר ברון לתפילה, ציווה יותר גבי, חזור בקווי, חזור בקווי. שר ידמו יסלו עניינה לו. ונאמן שזה אקשני תפילה. ונאמן שזה אקשני תפילה, אז הברינק צריך צוצו דבני מתי סוירו סלים, עד כדי דמו יס. שתהייתי זויה, מובטח לו יש שלו תושב תפילה סייריקו. אמן שדמת, בסדר, נשתה לבל תפילה זוויר נסקב. אבל ונאמן שפרינק צריך צוצו, אז השיברו אין לב. עד כדי כך, אז הווינטון הקלוק ברן דבנן, מובטח לו שתזכה בתפילה סוריה.